בפונדק קטן, פנים למרכז המעגל, אחיזה רגילה, אנחנו מתחילים ברגל ימין, נכנסים פנימה שלושה צעדים, ימין, שתיים, שלוש, פונים ציר על ימין, פנים החוצה, שמאל, שתיים, שלוש, פונים חזרה ציר על שמאל, פנים למרכז. משקל, משקל, קדימה כפיפה, אחורה כפיפה, סגירה בימין. והחלק הזה חוזר פעם שנייה. בפעם השנייה הוא חוזר עם שינוי קל, תשימו לב אליי, נכנסים 2-3, יוצאים 2-3, משקל משקל, לפני הכפיפה יש שיוף ברגל ימין, אני שוב מראה עם קרית הרגל, שיוף מכה על הירך, וברגל ימין כפיפה קדימה, אחורה וסגירה. אני מראה שוב, 1-2 שיוף, בום, קדימה, אחורה, ובסגירה אנחנו מפנים את כתף ימין למרכז וסוגרים. נעשה את כל ההתחלה, ברגל ימין נכנסים פנימה, החל ו... 1-2-3, 1-2-3, משקל משקל קדימה, אחורה וסוגרים, ושוב, 1-2-3, שמאל, 2-3, משקל, משקל, שיוף, מכה, קדימה, אחורה וסוגרים עם כתף ימין. חלק שני נכנסים פנימה, פעם כתף ימין, פעם כתף שמאל, תסתכלו. הצידה לאחור, ציר, כתף שמאל. הצידה לאחור, ציר, כתף ימין. רגל ימין פנויה, משקל המרכז ומים, החוצה, ובשני צעדים פונים רבע סיבוב ימינה, פנים למרכז לחלק אחרון. ואחת ושתיים, סיבוב לימין, משקל שמאלה, משקל ימינה, סיבוב לשמאל, ואנחנו מוכנים פנים למרכז לעשות את הכל פעם שנייה. בואו ננסה לעשות את זה עם קצב בבקשה. 7 ונכנסים 2-3, שמאל 2-3, משקל קדימה ואחורה וסגירה, בפונדק קטן נמל, ומשקל שיוף, רגל כתף נכנסים, ואמר הקברנית שמאל ומשקל מים, תתיתה פונים, ומצד לצד וסיבוב, ומצד לצד וסיבוב מהתחלה. וופ. בפונדק קטן בנמל קטן, שם יין אדום ונוצץ. בפונדק קטן הן ישבו, שלושתן עם קברנית לו רגל מעץ, ואמר הקברנית אין דבר, אין דבר, עוד מחר תישאני ספינה אל הים, אל הים הכחול, עוד מחר. אחת נשקה, השנייה צחקה, השלישית עצמות הקצץ. בפונדק קטן כך ישבו, שלושתן עם קברנית לו רגל מעץ, ואמר הקברנית אין דבר, אין דבר, עוד מחר תישאני ספינה אל הים, אל הים הכחול, עוד מחר, אל הים הכחול, עוד מחר.